היי, שלום אסף. ב-26 ליוני אתה מקיים סדנה בבית ציוני אמריקה, שהנושא שלה היא אומנות ההבחנה ברגע. בואו תספר לנו מעט על הסדנה. זו סדנה מאוד מיוחדת, שהעברתי אותה כבר כמה פעמים, והרעיון מאחוריה היא להסתכל לעומק של הרפואה הסינית, ולראות מה הכל אנחנו רואים ברגע הראשון שאנחנו פוגשים את החולה. לראות את זה בצורה מסודרת ועמוקה, מהרמה של הבודי למיינד לספיריט. וזה מדהים כמה אפשר לראות ברגע אחד. איך הגעת ללמד נושא שכזה? האמת שזה משהו שעשיתי הרבה פעמים, גם כשעשיתי מאסטר קלאסס ולימדתי קהל, ומישהו אמר לי, בוא תלמד אותנו את הנושא של הבחנה ברגע. וראיתי שזה בסופו של דבר דבר מאוד מובנה, שהולך צעד, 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 ועובד הרבה גם על מה אנחנו לא רואים, לא רק על מה שאנחנו רואים. היתרון של הרפואה הסינית שהיא כזה מדע מדויק, שאנחנו ברגע אחד יכולים לראות עמוק לתוך האדם, הכי עמוק לנשמה, לחזור אחר כך לגוף, להגיע לסימפטומים, וכל זה עוד לפני שהוא אמר מילה. בוא תנסה להסביר לי בכמה מילים, מהי הבחנה לדעתך? הבחנה היא, שוב, מתחילה בדבר הכי עמוק ברפואה הסינית, שאנחנו נמצאים כל הזמן באיזשהו מקום שמשתנה. והשינוי הזה יכול לקרות בצורה מאוזנת או לצאת מאיזון. אם הוא יוצא יותר מדי מאיזון, מתחיל להופיע סימפטומים ומתחיל להופיע סבל אצל האדם. הבחנה היא לראות בצורה הכי מדויקת, מבחינתי אולי לענות על השאלה הכי מדויקת, למה אנחנו כאן? ואולי למה האדם שיושב מולנו כאן. כאן אני אומר בצורה הזו, בקיום הזה. מה הכאב שלו, מה הסבל שלו, מה העוצמה שלו. ובעצם התפקיד שלנו זה איך לדעת, איך מתערבים בצורה הכי עדינה ומדויקת במכלול המיוחד הזה. זה ההבחנה. כמי שמכיר אותך וגם משתתף בסדנה, אני מכיר אותך כאדם שמגיע להבחנה מהר מאוד, ותמיד זה נשארה לי כאילו משהו קסום. אבל בסדנה ראיתי שאתה מפרק את זה בצורה מאוד מאוד מסודרת, ונותן דרך להבין למעשה איך אתה חושב ואיך אתה מבצע את ההבחנה ברגע שהמטופל נכנס. תוכל לתת כמה מילים או להסביר איך אתה עושה את זה בסדנה? תראה, כל אחד רואה את כל העולם ברגע. אני לא חושב ש... אני יוצא דופן בדבר הזה. המטרה שלי בדיוק הפוכה, היא לתת לכל אחד את הכלים ואת היכולת להגדיל את התפיסה שלו של הבחנה, את היכולת להבחן בצורה מדויקת, את היכולת גם לדעת שמה שראית, ראית. גם אם זה לא יתאים אחר כך למשהו, כל מה שראית באותו רגע, כל מה שחווית, כל מה ששמת לב אליו, הוא דבר חשוב וחיוני שילווה את האדם מבחינתי לאורך כל חייו אם יטפלו בו, או ילווה אותו בכל מקרה לאורך כל חייו. המטרה שלי מבחינת סדנה זה לתת את היכולת הברורה הזאת של לראות מה יש ומה אין באותו רגע, ואחר כך לקחת את זה לקליניקה ולעסוק בזה כל החיים. אמרת קודם שהרפואה הסינית היא מדע מדויק. אתה בשנים האחרונות עוסק הרבה במדע ומחקר, אז בתור אחד שחוקר את הקסם של הרפואה הסינית כבר הרבה שנים, תנסה להסביר לי איפה הקסם בסדנה הזאת. אני אתן לך אולי דוגמה פשוטה. פעם ראשונה שעברתי את הסדנה, זה היה ברוטנבורג, בגרמניה, קמה אישה לרגע ואמרה שכואב לה גב. אמרתי, חבל שהיא אמרה מילה, כי הרעיון הוא לא, בכלל לא לשמוע את המטופל, אלא רק לראות אותו. ומהר מאוד, לא אני הגעתי להבחנה, וזה הרעיון בללמד, אלא כל מי שבעולם, וזה גם המטרה בללמד את זה, זה את רוב ההבחנות יעשו האנשים שיצפו בסדנה. מהר מאוד הגענו להבחנה שמה שיש אצלה, והדבר היחידי כמעט שאנחנו רואים, זה עצב. אני זוכר שאתה היית שם, זה היה מאוד מעניין, וזה הדבר היחידי שראינו, וזה היה מאוד פשוט, וכולם ראו את זה. ואז פתאום ראינו אותה עושה כן, כן עם הראש. אמרנו, אני שאלתי אותה, מה בדיוק קורה? ואז הסתבר שעוד שהיא הייתה עובר בבטן של אמא שלה, בחודש רביעי או חמישי, וזה היה בערך שנה אחרי החתונה של ההורים שלה, אבא שלה נהרג בתאונת דרכים.
בעצם כל שאר ההיריון, וכמובן הלידה והחיים שלה, היא תמיד בצל של האבל העמוק הזה. וזה דבר שאפשר היה לראות ברגע. אפשר היה לטפל בכאב גב שלה, ולא לשים לב לזה, ולא לדבר איתה על זה, והיה אפשר לראות את זה לעומק, ומאותו רגע זה הדבר הכי חשוב תמיד בטיפול בה. וזה אולי דוגמה טובה לכמה אנחנו רואים ברגע, ואיך אחר כך אפשר להתייחס לזה כשאנחנו מטפלים במישהו. מדהים. אז ככה לסיום, תספר לי בבקשה, או תנסה להסביר לקהל עם מה הם ייצאו מהסדנה הזאת. אני מקווה עם התלהבות. ועם הרבה תובנות לגבי מה שכבר יודעים מראש. מטרה תמיד היא לעשות e-learning, לא extra learning, כאילו לעזור לאדם לדעת יותר ממה שהוא כבר בעצם יודע, או אם אני אסכם את זה במשפט אחד, הידע כבר נמצא, אני חושב. הרעיון הוא לתת את הביטחון, את הכוח, את הדיוק, בליישם את זה אחר כך בחיי היומיום של הקליניקה. ואני מקווה שזה מה שאנשים ייצאו, עם התלהבות ועם איזושהי יכולת לדעת שהם כבר יודעים. המון תודה. תודה לך, אסף. אנחנו נתראה ביוני בבית ציוני אמריקה, ב-26 ביוני, ונשמח לראות את כולכם איתנו. אני גם אשמח מאוד, אז להתראות ותודה רבה.